מזל טוב. עוד מתנות ועוד מתנות. לא, אני זה ככה שלא תבלבלו ביניהם. ותראי, יש לה גם סוכריות. תראו, הנה, אלמה. אז בואי נעזור. בואי תעזרי. כן, יש משחקים בזה. וואו, אלמה, תשימי מהרגש שלה. כזה בחרת הפעם שמישהו בא אליי משחק. בואי נעזור. נכון, זה נורא כיף. כן. כן, זה כיף. פעם היו עושים. מכירות? מי מכיר? אני. אני. ומי עוד מכיר? אני. אז מי שלא מכיר, אנחנו נספר אותו. פעם אחרת אני אזמין אתכם בשבת ואני אספר לכם את הסיפור הזה, בסדר? אני שיחות רוצות לעשות מסיבה. אני אמא, עשרה. מה? וואו, סכנאים, איזה יום. אני שיחות להגיד מזל טוב. בואו נעשה להם שאלה. איך יש מעצמות טעם כאן? לא לעשות קצת. לא להגיד לנו מזל טוב. אני ראיתי אותם בגנטי השקיע. כן, איזה כיף. יאו, לכולם יהיו כמה צבעים. עכשיו, אלמה תתחילי את, ואחר כך נכנסה עוד. תתחיל צ'וק שלך. מה שהיום? כל הכבוד, זושי. אני... מתיים את הכבוד? סילה, סילה. לא, עכשיו. וכל אחד, עכשיו יובלי תיתן לזוי. אני את רוצה את זה. עוד שני. עכשיו תשימי אחרות עם את רוצה. כשזה מביא... בום! אתה? לא, הוא לא היה קשור בכלל. הוא לא היה קשור. לא, איזה שם. לא, לא, לא. אחד אחד. ואלי, בואי תחזיקי. תחזיקי את הנר. תבקש משהו. לבקש משאלה? לא, לבקש משאלה, לבקש משאלה. עכשיו... נשים את זה על השולחן ורוצה את זה גדול. אלמה ויובל, סבא סירי לגיד לכם עוד משהו. אבא, לא נתחיל לך לדבר עכשיו? אני רוצה שנפתח ביחד. אלמה, בואי תשימי את זה אצלך שתביא שזה שלך. זה לחמוד.